מכל הדברים שהאנושות ראתה דרך טלסקופ, יש מעטים יפים יותר מגלקסיה ספירלית. מערבולת מלכותית של כוכבים, הם מסתובבים בריקוד קבוע וצפוי. העובדה שאנחנו רואים הרבה מיליארדים מהן בטלסקופים, אומרת לנו שהן גם נפוצות וגם יציבות. זה אולי מפתיע שזה די פשוט להבין את דרך הפעולה של הגלגלים הקוסמיים האלה. על ידי שילוב העקרונות הפיזיקליים שהעלה סר אייזק ניוטון במאה ה-17, עם הכמות הנצפית של מסה בגלקסיה, מדענים יכולים לחשב את הקצב בה הגלקסיות האלה מסתובבות. על ידי שימוש בשיטות האלו, אסטרונומים צופים כמה מהר הכוכבים צריכים לזוז במרחקים שונים ממרכז הגלקסיה. כוכבים קרובים למרכז ינועו לאט. זה בגלל שיש מעט מסה בינם ובין מרכז הגלקסיה שמושך אותם. כוכבים מעט יותר מרוחקים נעים מהר יותר, מפני שהם נמשכים על ידי כל הכוכבים ביניהם למרכז. כשאנחנו מתרחקים, הכוכבים צפויים לנוע לאט יותר שוב. המרחק העצום שלהם מקטין את הכבידה למשיכה עדינה, אז הם נעים באיטיות במסלולים שלהם. ביודעם זאת, מדענים הביטו בגלקסיות ומדדו כמה מהר הכוכבים נעו. להפתעתם, הם מצאו שבעוד שהכוכבים שקרובים למרכז התנהגו כצפוי, אלה הרחוקים יותר נעו מהר מדי. ההבחנה הזו הייתה הרסנית לתיאוריות המסורתיות של כבידה ותנועה. אם הכוכבים נעו במהירות שהמדידות הראו, הגלקסיות היו צריכות לקרוע את עצמן. זה היה משבר, והאסטרונומים והפיזיקאים חיפשו נואשות טעות בחישובים שלהם. האם תיאוריית הכבידה של ניוטון הייתה טעות? האם תיאוריית התנועה שלו הייתה שגיאה? האם זה היה אפשרי שהאסטרונומים מדדו בצורה לא נכונה את מסת הגלקסיות? כל האפשרויות נחקרו, וכולן נשללו, חוץ מאחת. כיום, מדענים מאמינים שהתשובה נמצאת בסוג לא ידוע קודם לכן של חומר, שנקרא חומר אפל. החומר האפל ניתן לתיאור כענן שמקיף את רוב הגלקסיות. החומר הזה הוא מאוד שונה, הוא מושפע מהגרביטציה, אבל הוא בלתי נראה לאור נראה וכל סוג אחר של קרינה אלקטרומגנטית. השם חומר אפל מגיע מחוסר היכולת של החומר לקלוט או להחזיר אור. חומר אפל מוסיף לכבידה של הגלקסיה ומסביר את מהירות הסיבוב של הכוכבים שרחוקים ממרכז הגלקסיה. חומר אפל עדיין לא נצפה ישירות, אבל מדענים מאמינים שהוא כנראה אמיתי, בעיקר בגלל שהאופציות האחרות נשללו. בשימוש בעשרות גישות, אסטרונומים ופיזיקאים ממשיכים לחפש עדות ישירה שתוכיח שתיאוריית החומר האפל נכונה. השאלה היא אחת משאלות מחקר הפיזיקה החשובות ביותר של המאה ה-21. הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.